אנחנו נמצאים במגרש הרוסים, בין מוזיאון המחתרות מימיני לבין הכנסייה הרוסית. קטע מקיר ענקי, שהרוחב שלו הוא למעלה 1.90 מטר, כי הוא נכנס מתחת למחיצה, נכון לעכשיו. ובנוסף לזה, יש לנו פה גם את העדויות של הקרב. מצאנו למעלה מ-70 אבני בליסטראות, ממש בקו של החזית של החומה. כך שאנחנו יודעים, וזה נראה כמו מערך שדה קרב שהיה פה. ושוב, אנחנו קוראים אצל יוספוס בדיוק מה קרה, ואיך הכוחות ניסו אחד למנוע את השני, ואחד לכבוש את העיר. השערות שלי ממש סומרות, כי התחושה של הקרב היא מאוד מוחשית. הקטפולטות היו בעלות עוצמה רבה יותר, והבליסטראות גדולות יותר, ובהן הניסו לא רק את קבוצת המגיחים, אלא גם את העומדים על החומה. משקלם של האבנים אשר נורו היה כיכר אחד, והם הגיעו למרחק של שני ריס ויותר. הכמות והצפיפות של אבני הבליסטראות והמיקום שלהם פחות או יותר במפלס שהוא שונה 10 סנטים, והכל ערוך מול החזית של השרידים של הקיר שמצאנו, הם בעצם העדות שנערך פה קרב בתקופה הרומית לפי החרסים. ואחד ועוד אחד זה מוביל אותנו להסיק שאנחנו מדברים פה על קטע מהחומה השלישית, שדרכה פלשו הרומאים, חדרו לירושלים.